בכל מה שקשור לארוחה הזאת, הדבר המרכזי היה החשש שמא הם לא יבואו. כלומר, כל המתח לא היה בזמן הארוחה, אלא לפני. פחדתי שיהיה פיגוע, שהאיראנים יעשו בעיות, שהחמאס ישלח טיל. כל דבר כזה היה מסכל את הארוחה, ולי היה גורם פדיחה לא נורמלית. וכשראיתי את המכוניות שלהם באות, ואותם נכנסים פיזית לתוך הבית, רווח לי. הייתי כמו בסרט. ואז כמובן התחילה שרשרת התנצלויות שלי, כי המזגן שלי לא מזגן כל כך משוכלל, וכל הבית הוא לא מאורגן לקבלות פנים חגיגיות שכאלה. ואז שרה אמרה לי, הרגיע אותי, אמרה לי, תשמע, אתה יכול להירגע. היינו במקומות כל כך מוזרים שאין לך מושג מה הם, כולל כל מיני ארמונות נהדרים באירופה, שנתנו לנו לישון בחדר שינה, שכשניסינו לפתוח את הווילון, הוא נפל עלינו, כולל הקרש שמחזיק אותו על המיטה, עם כל קורי הקביש של 100 שנה שהם לא ניקו אותם. ומה שהיה נחמד הוא שהשיחה התגלגלה והתגלגלה והתגלגלה, כאשר היה לשים פסיק או נקודה בשיחה, עד שבכוח בשעה 11 הגשתי את האוכל, ואחר כך היה קונצרט קלאסי מאוד נחמד, והשיחה שוב התחדשה, וכשהגישו את הקינוחים בשעה 1 בלילה, נכנסו השומרים והמאבטחים שמבחוץ, וכבר עם הלשון בחוץ, הם רצו כבר ללכת הביתה, ועשו סימנים בראש לביבי, שמספיק לפזר את ההפגנה, רוצים ללכת הביתה לישון, סימן ש... הזוג נהנה.